אם קצה הלשון שלך אדום יותר, תמשיכי לצפות. לפי הרפואה הסינית זה אומר שאת נוטה יותר לסטרס כרוני, חרדה, דפיקות לב, בעיות שינה. דיברנו על זה בסרטון הקודם. עכשיו גם הסברתי שבקיץ לפי הרפואה הסינית אנרגיית הלב שלה נמצאת בשיא שלה, ויכול להיות שאנחנו בגלל זה גם נרגיש החמרה בתסמינים האלה. אז נתתי שם כמה טיפים, ופה אני אתן לך טיפים בתזונה. התזונה שלך יכולה לעזור לך להפחית חרדה, להפחית סטרס ולהרגיע את הלב. דבר ראשון זה פירות הקיץ. פירות הקיץ יעזרו לקרר את חום הקיץ ולטפל באיזשהו חום פנימי. חום פנימי יכול גם להתבטא באי שקט, בחרדה, בהזעה מרובה, בצמא, ויכול בעצם להחמיר תסמינים של חרדה וסטרס. אז כל פירות הקיץ יש להם אנרגיה מקררת. אז יכול להיות מלון, אבטיח, ענבים, מנגו וגם דובדבנים. הם יעזרו להרגיע את הלב ולווסת את חום הקיץ. חשוב להקפיד על אכילה מאוזנת, בגלל שיש להם אנרגיה קרה, הם עלולים לקרר מדי ולהתיש את הגוף. הפרי האהוב עליי בקיץ זה אבטיח, אז תכתבי לי בתגובות איזה פרי את הכי אוהבת. דבר נוסף שיכול להרגיע חרדה וסטרס זה חיטה, כוסמין ודבש לפי הרפואה הסינית, ואם אנחנו הולכים לכיוון של חליטות, אז תה ירוק, מליסה, בבונג, תה נענה, תה מרווה או שיבה, יעשו לך ממש טוב בקיץ, במיוחד אם את סובלת מחרדה, סטרס כרוני וקצה הלשון שלך אדום יותר. אז זהו, שיהיה קיץ בריא, ואת מוזמנת להמשיך לעקוב לעוד תוכן על אורח חיים בריא. חשוב לזכור שכל מה שאני נותנת פה בסרטון זה המלצות כלליות. אם תרצי אבחון שהוא מותאם אישית אלייך וטיפול שהוא מותאם אישית אלייך, את מוזמנת אליי לקליניקה לאבחון וטיפול ברפואה סינית.